אנחנו בטביליסי, עיר הבירה של גיאורגיה. למעלה על ההר יש לנו את פסל המאמה, ומחכים לחקבל, הקבל הגיע, נכנסים, מתחילים לרדת. אנחנו יורדים, ויורדים, ומסתכלים על העיר, ורואים מה קורה. גגות, דברים ציוריים, מין בתי קפה משונים גם מסתובבים פה. אנחנו צופים על העיר מלמעלה, רואים את הגשר היפה, את הבתים, ונכנסים העיר הפנימה, ובעיר יש לנו בזאר, מדרכה כזה, אנשים מביאים את מרכולתם, כל מיני אומנים, ציירים, קדרים, פשוט יפה, ויש גם כל מיני דמויות מעניינות ברחוב הזה. אז מדי פעם נשים את עדשת המצלמה עליהם. הנה אחד מהם, והנה השני, ואנחנו ממשיכים הלאה. יש לנו פה את הקרניים, קרני שברים, שזה נועד לשתות עם זה יין, ציירי רחוב, והבית הכנסת, בית הכנסת בטביליסי, עם הבעיה הידועה שיש כמעט בכל מקום, אין מניין. ויוצאים לדרך לכיוון ההר הגבוה, דרך מעניינת, דרך יפה. הרבה קרח. והנהגים הזהירים, יש גם כאלה. והנה הבית מלון. בית מלון שכמעט כולו מעץ, גם בפנים וגם בחוץ. פשוט יפהפה. גם הברמנית לגמרי לא רע. התכנון ליום שלמחרת. אנחנו רוצים לעלות למעלה, 2,700 מטר. כל מקום קרח וקרח וקור אימים, פשוט מדהים. הנה הקצוות ואנחנו כבר למעלה, יורדים כמובן להתפעל ולתפוס תמונות. פשוט כיף, תסתכלו, תראו איזה יופי. איך אמרנו? 1/32 של המים שיש להם תעבירו אלינו. אנחנו מסוברים. הנה ההר שמזכיר את המון בלן. מגיעים לעיר גורי, וכמובן הקרון רכבת של סטלין, הרי הוא לא טס במטוסים, הכל אצלו היה בקרון. וכמובן יש גם את הפסל. באמצע כל הקור הזה אתה שוחה במים חמים. Ramgagachina kalao
וכמובן, אסור לפספס את בית הכנסת. אנחנו בדיוק בחג שבועות, ואותה בעיה כמו כל בתי הכנסת, אין מניין, מאוד שמחו שהגענו, הניפו גם דגלים. יש כל מיני אנשים, דברים ציוריים יש בדרך. והגענו לעיר בוטומי, פה אנחנו רואים את הפסל עם כבש הזהב, זה לזכר הכבשים שעזרו להם למצוא זהב בנהרות, היו קושרים רשת בין שני כבשים, פסלים לאורך הטיילת, יש להם טיילת של 12 קילומטר והם הולכים להתחרות באנטליה והם יעשו את זה בגדול. פה אנחנו רואים פסל שזה גם גבר וגם אישה.